עכשיו אני מקדם בברכה את חבר הכנסת יהודה גליק. שלום לך שלום, ויום של הארת פנים. היום ממש הארת פנים, מהירים פנים לסגן נשיא ארצות הברית. בהחלט, מגיע לפה אחד ממנהיגי העולם, שהוא מאמין באמת שמה שכתוב בתנך, שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, הוא בחר בארץ ישראל, בחר ונתן לנו את הארץ הזאת. עד אחרית הימים, אתה יודע, באחרית הימים יש סכנות אחרות מהאוונגליסטים. אני לא יודע, אני מכיר את מייק פנס, ומייק פנס הוא אדם, הוא ידיד אמת באמת של מדינת ישראל כבר כמה וכמה שנים, הוא באמת מחובר למדינת ישראל. אתה מכיר אותו? פגשת אותו? אני אישית לא פגשתי אותו, אבל בהחלט אני עוקב אחריו כבר כמה וכמה שנים, הוא היה עוד מימי השר בני אילון למנוח, שעסק מאוד מאוד בחיבור של העולם האוונגליסטי לישראל, הוא כאן, וחוץ מהעובדה הוא מייצג אדמיניסטרציה, הוא מייצג ממשל חדש, שמכיר בדברים שאנחנו טענו כל השנים, על כך שמדינת ישראל היא הצד הצודק במאבק מול הפלסטינאים, ועל כך שירושלים היא בירת ישראל, וזה דברים שהם כל כך טריוויאליים, שאנחנו נשמח שהעולם מתחיל להכיר. אני בכל זאת מתעקש על העניין האוונגליסטי, שהם ידידי ישראל, אין ספק. אבל דווקא אתה כאיש דתי לא רואה את העניין של התקווה שלהם, שבאחרית הימים נכיר בישו כמשיח שבא לאדמות. אני קורא את נבואות הנביאים ישעיהו, שמדבר שבאחרית הימים העולם יכיר, ושעם ישראל ישוב לארץ, ירושלים תהיה בירתנו, והעולם יכיר בכך. וכשאני רואה את זה הולך ומתממש אחד לאחת, אז אני מאמין שכל נבואות הנביאים יתממשו בהמשך, ואני שמח. כל השנים אנחנו מכועסים על האויבים שלנו, אז כשיש לנו חברים, גם על זה אנחנו נהיה חושדים בהם. עכשיו אני מקדם בברכה את דוקטור נחמן שי מהמחנה הציוני, חבר הכנסת, שלום, ואת מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל, שלום. תודה, אני האיש היחיד שלא חק כאן, נכון? לא, גם אני לא, וגם יניר לא. אתה לא במיעוט. אנחנו במיעוט. תגיד, דוקטור שי, בכל השמחה על בואו של פנס, יש לנו תקווה או חשש שבכל זאת תהליך השלום נוע ינוע? אני, יש תקווה, אבל אני לא רואה אותה. לא קורה. לא, אני לא רוצה לאבד תקווה, כי אני חושב שזה משהו שהוא בנפשי, אבל בואו נהיה כנים. אבי גבאי, שמענו אותו לפני כמה דקות, אומר לא לשכוח שיש ארבעה וחצי. נכון, אני אגב עוד שמחתי את הדברים. אבי בדרך כלל לא מדבר בנושאים האלה. אני שמח שהוא נכנס גם למשבצת הזאת, היא משבצת מאוד חשובה. אסור לנו לשכוח שכדי לשמור על מדינת ישראל כיהודית וכדמוקרטית, חייב לבוא הסדר בינינו לבין הפלסטינאים, כי כל דבר אחר יחבק אותנו איתם ויחבק אותם איתנו, וגורלנו, חבל, אני לא רוצה לקלקל את היום הזה, אבל התחזית תהיה מאוד פסימית. ולכן, אני מכבד את ההחלטה על הכרה בירושלים, אני מכבד את ההחלטה לקצץ באונרה, יש בזה משהו, אבל אלה צעדים טקטיים. איפה האסטרטגיה? איפה התוכנית הגדולה? אומרים לי שהיא קיימת. בבקשה, שימו אותה על השולחן. בוא נשאל את הנציג של הרפובליקנים כאן, מרק צל. איפה התוכנית הגדולה? אני מקווה שזה איזשהו מאגר במקום, כי אני אחד מהם שלא מאמין, לעומת דוקטור שי, אני לא מאמין בתוכניות שכאלה אחרות. אבל זה טראמפ מכין את התוכנית. טראמפ רוצה להגיע לאיזשהו הסדר. זה בשבילו לעשות הדיל האולטימט דיל, כמו שהוא מגדיר. הדיל האולטימטיבי דורש ויתורים משני הצדדים. אוקיי, אבל אנחנו לא שם, כי אנחנו רואים את המציאות של הצד שכנגד. הנה, יהודה גליק צוחק עליי. לא, כי אנחנו נמצאים פה עם ציבור שממשיך לממן במיליונים של שקלים כל שנה, משפחות טרור, מחבלים, מחבלים שהרגו אותו מחבל שרצח לפני שבוע את הרב שבח רזיאל, יקבל כסף מהרשות הפלסטינית. אז עכשיו, מה נחמן שי רוצה? שאנחנו נחבק אותנו. רגע, ניתן לנחמן להגיב. זה שאלה לחקים. אני רק אשלים את המשפט. ניתן לנחמן להגיב ואני חוזר. אני אשלים את המשפט. הדרך היחידה שנוכל להגיע לקיום בשלום עם שכנינו, הם ברגע שהם קודם כל יכירו בכך שטרור הוא לא לגיטימי. תן לנחמן להגיב. אתה לא חושד בי שאני חושב שצריך לשלם למחבלים הבזויים האלה, ומצידי שיקצצו אפילו בסכומי כסף כאלה ואחרים שעוברים לרשות על חשבון אותו סיוע. זה לא יכול להיות שטרוריסטים ורוצחים יקבלו תמיכה כספית, אפילו לא מהרשות הפלסטינאית. דבר אחד. אני אומר לך, זאת דעתי וזו אמונתי. אבל יחד עם זאת, יהודה, נשב לדבר, נעלה את סוגיית ההכרה בישראל. כל תנאי מוקדם שאתה מביא. אגב, בעניין הזה, אבי,
גבאי הוא מצוין, הוא יודע לנהל מסע ומתן, והוא אומר, אתה לא אומר שום דבר לפני שאתה יושב לדבר. אתה יושב לדבר, ואז זה מתחיל להתנהל. לא, אני רוצה לשאול אתכם, שני ח"כים, יש שאלה יותר קרוב לבית. יש לכם 14 עמיתים שלכם, שמוכן, מתכוננים עוד מעט איזושהי הצגה. 13 ואנחנו... סליחה, 13, אוקיי, אוקיי. שהם יעשו עוד מעט איזשהו ג'סטה בפעילות בתוך המליאה שלכם. דמוקרטיה. לא, רגע. יש דמוקרטיה ויש גם נימוס. והנה, יש לנו אורח מכובד מחוץ לארץ, והם אמורים לבזות אותו בתוך הכנסת. בוא נראה מה הם יעשו קודם. אנחנו יודעים בדיוק. חבר הכנסת שי, השאלה היא אליך. אולי בעצם ביקורו של פנס כאן בארץ, ואפילו הנאום שלו במליאה, בעצם אומר לאופוזיציה, תשמעו, אתם לא במשחק. יש כאן ממשל, אני שואל, יש כאן ממשל שהוא מחובר מאוד לממשלה הישראלית, רואים עין בעין את הכל, לא יכפו שום דבר על ישראל, לא ידחפו אותה לשום מהלך שלא תרצה. ממשל ימין מול ממשל ימין. איזה, בסיטואציה הזאת, איזה אופוזיציה אתם יכולים באמת להיות לממשלה? קודם כל, מה הולך להיות בעולם שגל? בעולם שגל תהיה חתימה על ספר האורחים. קודם כל הוא יגיע לכניסה לכנסת, לגלעד, זה יקרה ממש בעוד שניות אחדות, ואז הוא יבוא לעולם שגל לחתות. אבל בוא תגיד. אז בוא אני אגיד לך. כמו שהגישה שלנו כלפי הפוליטיקה האמריקאית צריכה להיות ביי פרטיזן, להחיד את שתי המפלגות, כך גם ההפך. פנס לא בכיס של הליכוד, והליכוד והרפובליקן לא בכיס של פנס. יש פה מפה פוליטית רחבה, ככה זה בדמוקרטיה, ואני מאמין שבשיח נכון עם המפה הפוליטית האמריקאית, נצליח להביא את שתי המפלגות להכרה בהסדר. טוב, תישארו פה איתי, בואו נמשיך את השידור, ראינו עכשיו את יושב ראש הכנסת יוצא, הוא יקבל ברחבה של הכניסה לכנסת את סגן הנשיא פנס, שם יניח סגן הנשיא זר על הגלעד לזכר חללי מערכות ישראל, ועוד מעט נראה את התמונות האלה. הנה, אנחנו רואים את הכניסה לכנסת הרחבה. אחר כך ייכנס מייקל פנס לתוך אולם שגל ויחתום על ספר האורחים, ובעוד חצי שעה בדיוק יתחילו הנאומים. אתה מכיר מרק צל את סגן הנשיא? בהחלט. פנס. ואני... אני הייתי, היה לי... באופן אישי פגשת אותו. באופן אישי, לפני כ3 שנים, אני הרחתי אותו כאשר הוא היה מושל מדינת אינדיאנה כאן, במפגש עם הקהל הישראלי, זה היה פשוט מרשים, איך הוא ענה על השאלות של הציבור, מכל הנושאים האפשריים, בחוכמה וגם בפרטים. אחר כך הוא הזמין אותי להיות יחד איתו בארוחת ערב, אחרי שהוא נכנס לתפקיד בוושינגטון, בבית שלו ושל קרן בוושינגטון, ואכלתי שם יחד איתו את הארוחת ערב, ודיברנו גם על ישראל, דיברנו אז, זה היה לפני יום השואה שלנו, ואת הטקס בגבעת הקפיטול, זה מרשים. חבר אמיתי של עם ישראל ומדינת ישראל. הוא יותר ידידותי מנאום של ראש הממשלה. אתה לא יודע למה אתה מתח הכוח. זה יהיה יותר ידידותי. עד כדי כך. לא קראתי את הנאום, אבל אני אומר לך, אתה תחכה 30 יש לך איזה הדלפות מראש? יש לי אינטואיציה. לא, שמעתי אותו מדבר בוועידת איפאק לפני שנה, ואי אפשר היה לעבור, קודם כל הוא כמובן בכה, כי יש לו דמעה, הוא איש מאוד רגשני, אני יכול להצליח לו גם פה. יהיה משהו היום בנאום שלו בכנסת, אני באמת מצטער. ובית, אני אומר לך, אני שמעתי אותו, אי אפשר להחזיק. אני רוצה, מאחר שמדברים על סגן נשיא רפובליקני, שהסמל שלהם הוא פיל, אני אשאל על הפיל בחדר. הוא יכול להפוך לנשיא ארצות הברית. הוא יכול. לא, לא, תוך כדי הכהונה של טראמפ. זה מה שהתכוונת. זה מה שהתכוונתי הפיל בחדר. זה יכול לקרות. תחלום אתה. עם החקירה הפדרלית של החוקר הפדרלי המיוחד. מי עד הגיע אליך, יהודה? עם החקירה של החוקר הפדרלי המיוחד, מולר, תבשיל, והנשיא יקרא לחקירה, ואחר כך הדברים יתגלגלו. יש המלצות, יש חוק המלצות. כן, יהודה. לא ימס. אני לא מציע לדבר על דברים היפותטיים, אבל כן מה שאני כן רוצה לומר.
ביקורו של סגן נשיא ארצות הברית בישראל כרגע הוא גם הכרה במדיניות שמוביל ראש הממשלה בנימין נתניהו ביד רמה, מצד אחד להיות נחושים ומצד שני לקרוא לציבור הפלסטיני לבוא לשולחן הדיונים. עכשיו מה קורה? תודה. סגן הנשיא נפגש עם נשיא מצרים, נפגש עם המלך ירדן, רק הפלסטינאים פה מתעקשים להישאר באתמול ולא לצעוד איתנו קדימה, מה שראש הממשלה מנסה להציב קדימה. תודה, אני רוצה לבדוק את צריכה אור ישראל בתוך משכן הכנסת, מה קורה, מי עובר, מי נכנס, מי יוצא? כאן בקומת הסיעות רואים התרגשות, אתה יודע, חברי הכנסת יוצאים פה אל התקשורת, מסתובבים, אכן זה מאורע מרגש, ונמצא איתי כאן יושב ראש סיעת המחנה הציוני ומרכז האופוזיציה יואל חסון, שלום לך. שלום לך. אז אני רוצה לראות, היה נאום של אבי גבאי היום בסיעה, שמראה שהוא מבדל את עצמו מלפיד. אנחנו מיד נחזור אליך, אנחנו מיד נחזור אליכם, אנחנו רואים את סגן הנשיא, את המכונית, נכנסת אל רחבת הכנסת, ועוד מעט הוא יתקבל כאן על ידי יושב ראש הכנסת, יולי יואל אדלשטיין, יניח זר על הגלעד, וייכנס פנימה. ובינתיים לך יש ידיעה שמגיעה עכשיו. כן, רק עדכון לגבי חברי הרשימה המשותפת. הזכרנו אותם, אז כפי שאמרנו בתחילת השידור, הם ייכנסו למליאה, ובמהלך נאומו של פנס הם יצאו החוצה כאות מחאה. כרגע רק יציאה, בלי אמירות ובלי צעקות. אני משוכנע שהוא כל כך בוכה מזה, אני מניח שהוא פשוט לא ידע איך לספוג את זה, יהיה לו כל כך קשה. בואו נתרכז עכשיו בתמונות האלה. בואו ניתן משפט ליואל חסון ונחזור לרחבה. כן, יואל. יואל יצא. יצא כבר בינתיים. טוב, אז אנחנו ברחבת הכנסת רואים את סגן הנשיא מגיע, את השיירה, האופנועים, המכוניות. זה מתחיל. והטקס מתחיל, עוד מעט נראה את מייק פנס מתקבל על ידי יושב ראש הכנסת יולי יואל אדלשטיין. מרגש. מרגש אותך, נכון? מאוד, מאוד. זה מימוש של כל החלומות שלנו וכל העבודה הקשה שעשינו במהלך מערכת הבחירות. כבר יצא לך לארח פה את טראמפ, נכון, לא פחות ולא יותר. זה השלב הראשון החשוב, והנה, זה המשך. כמרק אומר, אני יודע, כי מרק באמת עבד קשה לעניין הזה, אבל אני חושב שככל יהודי, מתרגש, תשמע, אנחנו זוכרים, אמנם אנחנו מתווכחים היום פתרון מדינה אחת, פתרון שתי מדינות, אנחנו לפני 80 שנה היינו בפתרון סופי. ופה קם מדינה יהודית, 7 מיליון יהודים, 8.5 מיליון אזרחים, ופה מגיע מנהיג שעומד סגן, מספר 2 במדינה החזקה בעולם, מתקבל פה בכנסת ישראל. מרק צל, עוד משפט, כי אנחנו צריכים להיפרד ממך. קודם כל, אני מודה לכם על האפשרות לבוא לכאן, אני רואה שעוד חק רוצה להגיע. עוד שני חכים, יש לנו גם את חברת הכנסת מרב מיכאלי, וגם את יואב קיש. וזה ממש, קודם תודה לכם, וברכות לכל עם ישראל, ממש. שיהיה ביקור מוצלח, נחמן. אני שמח מאוד שיש עוד מדרגה אחת ביחסים בין ישראל לבין ארצות הברית. אמרתי קודם, חוצה מחנות פוליטיים, גם פה, גם שם. אין ספק שארצות הברית הייתה עודנה ותהיה הידידה הגדולה ביותר של ישראל בכל העולם, ואני מקווה שנמשיך לשמור על זה כך. ואנחנו, תודה רבה לשניכם.